אתה יודע, לצערי, השינויים פה מתחילים רק כתוצאה ולאחר מקרים מזוויעים או אסונות לא עלינו, או קרה, הנה גלעד שליט. כל העם התחבר אליו. עכשיו, אם הייתה הפגנה של גלעד שליט, כולם היו חברים, מתחבקים ומתנשקים ובלונים ואי וכן וסבבה, נגמר גלעד שליט. בואי נראה את כל אלה שבגבעת. סלח לי, אני הייתי איתך בהפגנה, את זוכרת אותי גבעת עם גלעד? לא, טוב, אני צריכה ללכת, אני מערכת לעבודה. ולפני שבועיים, לפני שבועיים התחבקנו, ואז היינו כללל. הכל חרטה בונה וצביעות, עזב אותך. כאילו מה? יצור אחי, רק האמונה לדעתי. בן אדם צריך להאמין, לדבוק בדברים שהם אמיתיים, אבל אין אנשים אמיתיים, לצערנו, זה הולך ומתחרבן, זה הולך ומתחרבן. וזאת לדעתי הסכנה שלנו, לא הסכנה שמבחוץ. הרי בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו, וקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם. אנחנו יכולים לחזור בהיסטוריה, ועוד מדברי הימים. שהאיראנים רוצו להרוג אותנו, ובזה, והטורקים, והקיסר הרומי, וגירוש ספרד, והשואה, וים של ים. כמה טבחו ביהודים, אבל הקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם. אבל נעלמים כל האלה, מה שנקרא החוקים. פעם היה החוקים, מה זה אחי? אחי, באדם, בנפש, בנשמה. אין דבר כזה שאת הלכי ברחוב ומישהו יציק לך. משפחה אחת גדולה, וזה מה שהיה פה, זאת הייתה משפחה אחת גדולה. לטוב או לרע, אנשים היו חופרים לך בתחתונים, אומרים לך, תגיד אחי, מה קנית סלון בצבע הסגול? מה זה מעניין אותך, רוצה אותו בצבע הסגול? מה קנית? אם היית קונה בכחול, מה זה מתאים? מה אכפת לך, אני רוצה אותו סגול והקיר בבורדו. את מה זה מעניין אותך? אבל מצד שני, חלילה, קרה משהו, כולם אחריך. כאילו, אני המצב חרבנה, אבל הפתרון בין אדם לחברו, קודם כל, מזה נגיע... לפני זה, זה לפני הכל, אחי. ואהבת להערכה כמוך. זאת התורה על רגל אחת. מכאן הכל מתחיל. אם ניקח את זה, ונחמת את זה, ונפתח את זה, ולפרוס את זה, הכל מתוך ואהבת להערכה כמוך. לעזור, להתחשב, לא לכעוס, לא לבגוד, לא לנעוף, לא לתכנן, לא לעשות. למה? כאילו מה? אני אשאיר אותך עם אשתי בבית ואני צריך לחשוב שאתה תלך לזיין לי אותה אחר כך? אתה מבין לאיזה מצב הגענו? אבל בעזרת השם אחי, אני יודע שהמצב הוא בטטה ונקווה שיהיה צ'יפס. יהיה בסדר.